לא כל אדם מוצא את אושרו בחיים, ואם הוא מוצא, זה בטח של מישהו אחר. אבל סיפורו של ברוך הוא מקרה חריג. עוד ביותו נער הוא קנה זוג מגפיים רגל שנייה והבין מה זו שמחה אמיתית. ברוך אהב את מגפיו והן אהבו אותו. רגליו של ברוך הלכו לפניו עד שיום אחד